Perek Yud Aleph. ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משרשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. והריחו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח. ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לעם וארץ, והיכה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וחפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם, ופרה ודוב תרענה, יחדיו ירבצו ילדיהן, ואריה כבקר יאכל תבן, ושעשע יונק על חורפתן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים מדרושו, והייתה מנוחתו כבוד. והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוש ומכוש ומעלם ומשנער ומחמת ומאיי הים. ונשא נס לגויים ואסף נתחי ישראל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. ושרה קנאת אפרים וצוררי יהודה יכרתו, אפרים לא יקנה את יהודה, ויהודה לא יצור את אפרים. ועפו וחטף פלישתים ימה, יחדיו יבוזו את בני קדם, אדום ומואב משלוח ידם, ובני עמון משמעתם. והחרים אדוני את לשון ים מצרים, והניף ידו על הנהר בעים רוחו, והיכהו לשבעה נחלים, והדריך בנעלים. והייתה מסילה לשאר עמו אשר יישאר מאשור, כאשר הייתה לישראל ביום עלותו מארץ מצרים.